סרטוני המדע של נועה מציגים הטבלה המחזורית. הכל התחיל בשנת 1869, כשדימיטרי מנדלייב סיים לבנות את הטבלה המחזורית. הטבלה נחשבת לאחת היצירות החשובות ביותר בהיסטוריה המדעית. אאוץ'. אבל למה? מנדלייב בנה את הטבלה, לא כל היסודות התגלו עדיין, ולכן הוא בנה את הטבלה עם חורים. על פי המקום של החור בטבלה והיסודות שמסביב לחור, מנדלייב יכל לחזות מה יהיו התכונות של היסוד החסר. מנדלייב האמין שבעתיד מדענים יגלו יסודות חדשים וישלימו את הטבלה שלו. על יצירת הטבלה המחזורית, מנדלייב זכה לכבוד מיוחד. בשנת 1963, יסוד 101 נקרא באופן רשמי מנדלייביום. אז בפעם הבאה שאתם מביטים בטבלה המחזורית, דעו שדימיטרי מנדלייב, היוצר של הטבלה המחזורית, מביט בכם בחזרה. הטבלה המחזורית מראה את היסודות בסדר מסוים. ניתן להתבונן באזורים שבה, בשורות ובטורים. היכן ניתן למצוא את היסוד ברזל? באזור הימני או באזור השמאלי מרכזי? ייצרו את הסרטון, ענו על השאלה במחברת. הסבירו את תשובתכם ורק לאחר מכן המשיכו בסרטון. היסוד ברזל יימצא במרכז הטבלה המחזורית, משום שהוא מתכת, ובאזור השמאלי מרכזי ממוקמות כל המתכות. השורות מסודרות לפי מספר אטומי עולה. תזכורת, מספר אטומי הוא מספר הפרוטונים בגרעין, והוא קבוע וזהה אצל כל האטומים של אותו יסוד. לדוגמה, נסתכל על היסוד כסף, שמספרו האטומי 47. משמאלו נמצא הפלדיום, שמספרו האטומי 46, ומימינו נמצא קדמיום, שמספרו האטומי 48. מנדלייב לא הכיר את המושג מספר אטומי, ורק שנים רבות לאחר פרסום הטבלה התברר שהיסודות מסודרים לפיו. פשוט גאוני. התבוננו שוב בטבלה. היסוד הימני ביותר בשורה האחרונה הוא אורגנסון, שמספרו האטומי 118. הוא יסוד חדש יחסית. יצרו אותו באופן מלאכותי במעבדה בשוודיה בשנת 2002. בסיום ניסוי של 1080 שעות נוצרו שלושה אטומי אורגנסון בלבד, והם התפרקו זמן מועט מאוד לאחר מכן. קיימים 30 יסודות סינתטיים שנוצרו במאיצי חלקיקים. כל היסודות שמספרם האטומי הוא מעל 92 נוצרו באופן מלאכותי, מלבד הנפטוניום והפלוטוניום, שנמצאים בכמויות זעירות בתרכובות אורניום. הגרעין של היסודות המלאכותיים אינו יציב ומתפרק לאחר זמן קצר מאוד. בהתפרקות זו נפלטת קרינה רדיואקטיבית. יסודות הנמצאים באותו טור בטבלה נקראים משפחה כימית. יש להם תכונות משותפות, כפי שחלק מהתכונות משותפות אצל בני משפחה אחת. מנדלייב לא תכנן לסדר כך את הטבלה, ורק לאחר שסיים לסדר את היסודות, התבררה עובדה חשובה זו. גאוני, כבר אמרתי? המשפחה הכימית הראשונה שנלמד עליה היא משפחת המתכות האלקליות. מתכות אלקליות הן יסודות הנמצאים בטור הראשון, השמאלי ביותר בטבלה, המסומן כאן בכתום. נטרן ואשלגן לדוגמה הן מתכות אלקליות. למתכות האלקליות יש תכונות המשותפות לכל המתכות, אך יש להן תכונות ייחודיות. הן רכות וניתנות לחיתוך בסכין, והן פעילות מאוד מבחינה כימית. פירוש הדבר הוא שהן מגיבות מהר מאוד ליסודות אחרים, ויוצרות תרכובות רבות בטבע. Warning, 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 extreme danger, clear the area. As our cesium sinks in the water, the rapid generation of hydrogen gas should produce quite an explosion. And it does. המשפחה הכימית השנייה שנלמד עליה היא משפחת ההלוגנים. ההלוגנים הם יסודות הנמצאים בטור השביעי, השני מצד ימין בטבלה.
שהוא הטור הימני ביותר המסומן כאן בירוק. לדוגמה, יוד וכלור הם הלוגנים. ההלוגנים הם על מתכות, כך שהם מוליכים חשמל וחום גרוע, ויש להם תכונות משותפות. הם פעילים מאוד מבחינה כימית, הם רעילים, הם צבעוניים, והם בעלי ריח חריף. בניסוי זה אנו רואים המראה של היסוד יוד. היסוד יוד הוא מוצק בטמפרטורת החדר והוא צבעוני ורעיל, כמו כל ההלוגנים. צפו במתרחש בזמן חימום היוד. הוא הופך ממוצק ישירות לגז בתהליך הנקרא המראה. המשפחה השלישית שנלמד עליה היא משפחת הגזים האצילים. גזים אצילים הם יסודות הנמצאים בטור השמיני, הימני ביותר בטבלה. הם כמובן כולם גזים בטמפרטורת החדר והם על מתכות, זאת אומרת שהם מוליכים חשמל וחום גרוע. יש להם תכונות משותפות. הם אינם פעילים מבחינה כימית, זאת אומרת כמעט ואינם יוצרים תרכובות בטבע. לכן הם קיבלו את השם אצילים, כפי שאצילים אינם מתחברים לפשוטי העם. בנוסף, הם חסרי צבע, טעם וריח. מקווה שהשכלתם, נתראה בסרטון הבא.